אז היי, אני מצטערת אם יהיו רעשים באמצע הסרטון. אני מחכה מהבוקר לצלם סרטון, משפצים את הדירה שלידי. כרגע טיפה שקט, אז ככה ישר הפעלתי את המצלמה, התחלתי לצלם. יש מצב שיפריעו באמצע, אין לי כל כך מה לעשות עם זה, כי זה או סרטון עם רעשים או שלא יהיה סרטון בכלל. בכל מקרה התכנסנו לכאן היום כי שאלתי אתכם באינסטגרם אם אתם רוצות סרטון של שאלות ותשובות, ושאלו אותי יחסית הרבה שאלות, אז אני כאן כדי לענות לרובכם. אני מקווה שאני אענה לכמה שיותר, פשוט אני לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך מדי. וכל מי שמתבאסת שהיא לא שאלה משהו והיא רוצה להשתתף בסרטון הבא, אז כמובן שאתם מוזמנות לעקוב אחריי בחשבון אינסטגרם שלי, ושם אני אודיע לפני הפעם הבאה שיהיה עוד סרטון כזה ותוכלו לשאול אותי איזה שאלות שאתן רוצות. אז זהו, בואו נתחיל. טוב, זה נראה לי מיותר להגיד את זה כל הסרטון מחדש, אבל בכל מקרה לשם ההגינות, כמובן שאני לא זוכרת את כל השאלות בעל פה, אז תסלחו לי שאני לא מסתכלת למצלמה ואני קוראת את השאלות מתוך הטלפון שלי. את השאלה הראשונה שואלת רוני, כמה זמן את לומדת? יש לך אחים? ומה חברת האיפור האהובה עלייך? אז כמה זמן אני לומדת? אני עכשיו בסמסטר ב' של שנה ג', שזה אומר שעוד מעט אני מסיימת 3 שנים של תואר, מתוך 4 שנים של תואר, ואני ממש שמחה שזה הולך להיגמר בקרוב הלבד. כמה אחים יש לי? יש לי 2 אחים גדולים, אחד גדול ממני ב5 שנים ואחד גדול ממני ב8 שנים. מה חברת האיפור האהובה עליי? אני מאמינה שמק, גם בגלל האיכות שלהם והרבה בגלל היחס של המוכרים שלהם. אני אוהבת שמתייחסים אליי כמו שצריך כשאני באה לקנות משהו, ואין לי בעיה לשלם טיפה יותר בשביל לקבל מוצר שאני יודעת שאני אוהב אותו ואני אשתמש בו ושהוא יהיה טוב. כמובן שלמק יש גם את הדברים שלהם שאני לא כל כך אוהבת או שאני לא כל כך יודעת איך משתמשים בהם, אבל ביחס להרבה חברות איפור, בעיקר בארץ, כן, אני חושבת שאני הכי אוהבת את מק. יש לי גם הרבה דברים של קליניק, אבל קליניק אני יותר מתייחסת אליהם כחברת טיפוח, ויש להם גם איפור על הדרך, אבל פחות כזה. את השאלה השנייה שואלת יולי, האם תעשי בויפרנד טאג עם חבר שלך? אז אני ממש מקווה שכן. אמיר קצת מתבייש להופיע בערוץ, אני כזה כל הזמן מנסה לשכנע אותו, וכל התגובה שאתם רושמות לי על בויפרנד טאג אני מראה לו, אמיר תראה כמה בנות מבקשות, בבקשה וזה. אז אני מאמינה שאולי ייקח לאמיר טיפה זמן, אבל עם הזמן הוא ייפתח טיפה יותר ואז אנחנו נעשה לכם את הטאג הזה. את השאלה הזאת שואלת ליאור, אפשר שתעשי טיפים ליוטיוברים, איך שמים תמונה ממוזרת שבוחרים, כמה זמן את יוטיוברית ואיך התחלת? אני יכולה לעשות סרטון של כאילו איך עושים, אבל זה מרגיש לי כאילו הערוץ שלי עדיין די בחיתולים שלו. פתחתי את הערוץ ממש בסוף אוקטובר, כאילו זה מרגיש לי שהערוץ שלי לא פתוח מספיק זמן בשביל שאני אדע מלא טיפים כדי לתת לכם. אני עדיין בכל סרטון מחדש אומרת כאילו שמשהו לא היה בסדר בסרטון הקודם ומנסה לשפר, ככה כל סרטון שלי, אני לא מרוצה כאילו אף פעם ותמיד אני מנסה לשפר. אז אולי אני אעשה סרטון כזה, אבל אולי בשלב טיפה יותר מאוחר שאני ארגיש שבאמת יש לי טיפים לתת. ולגבי התמונות הממוזרות ודברים כאלה, אז לפי דעתי אפשר לחפש פשוט ביוטיוב, זה אמור להיות די פשוט לחפש את זה. כמה זמן אני יוטיוברית? מסוף אוקטובר, כאילו ממש אני חושבת מ-20 ומשהו באוקטובר התחלתי, זה 30 שנה פחות או יותר. כמה זמן עבר? נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, מרץ, עכשיו מתחיל אפריל. 30 שנה, עדיין לא 30 שנה. ואיך התחלתי? פשוט לקחתי מצלמה והתחלתי לצלם. אני רואה סרטונים של יוטיוב המון זמן, אני חושבת שכמה שנים טובות, וכל הזמן רציתי וכל הזמן התחבטתי עם זה וכן ולא ואם כדאי או לא כדאי, ובאיזשהו יום פשוט החלטתי לשבת מול מצלמה ולהתחיל לדבר וככה התחלתי. זהו, זה היה הכי פשוט בעולם. מיכל שואלת, האם עשית פעם בניית ציפורניים? מה עלה כאוב עלייך? מה את הכי אוהבת לעשות כשאת חוזרת הביתה? ואם אני מכירה את בטן עם מוטה. אז האם עשיתי בניית ציפורניים? לא, מעולם לא עשיתי בניית ציפורניים. האמת שהייתה תקופה בתיכון שכל החברות שלי עשו וכזה, ואמרתי כן אני אעשה, אני לא אעשה, אני כן אעשה, אני לא אעשה, ואז איזה שבוע אחר כך כולם שנאו את זה ונלחמו בזה כדי שזה ירד, אז אני ממש שמחה שלא עשיתי בינתיים. מה הלק האהוב עליי? אני חושבת שזה הלק שעליי כרגע, יש לי 2 לקים שאני הכי אוהבת, וואי אולי אפילו 3, אני לא יודעת, האמת שזה תלוי למתי, אבל יש לק שאני חורשת עליו די הרבה, שזה הלק שעליי כרגע.
קוראים לו סנטרופז של אסי, והוא מדהים, הוא פשוט בצבע ניוד, הכי פשוט, הכי רגיל, הכי מתאים לכל אירוע, אני ממש ממש אוהבת אותו, אני באמת אחד האהובים עליי. השני הוא הליקריץ של אסי, זה פשוט השחור הרגיל שלהם, אמילי חברה שלי קנתה לי אותו, מתישהו שהיא טסה ללונדון אני חושבת, והוא מושלם, אני מתה עליו, אני בעיקר אוהבת אותו עם טופ קוט מט מעליו, אני חושבת ששחור עם טופ קוט מט זה מושלם, ויש את הלק הזה שהוא גם של אסי, הסרטון הזה ממש לא ממומן, פשוט יש לי הרבה לקים של אסי, שקוראים לו מקסימיליאן סטרסר, הוא מין כחול אפרפר כזה, גם ממש ממש טבעי, לפעמים כשלא בא לי לק שחור או לק לבן, יש לי עוד לק לבן של OPI, אני אראה לכם, אז אני מאוד אוהבת את הניטרלים ואת הטבעיים האלה, אז זהו והסנטרופז שאני הולכת איתם מלא מלא מלא. הלק הלבן שדיברתי עליו, זה הלק הזה של OPI, קוראים לו פיל הר, וזה פשוט לבן רגיל של OPI, אני מתה עליו, פשוט ללכת עם כל הציפורניים, לא לפרנץ' או משהו, פשוט כל הציפורן לבנה, אני חולה על זה, אני מתה על זה, וזה גם לק שאני מסתובבת איתו מלא. זה או הלבן או השחור, או כאילו שיש לי את הטבעיים האלה שאני הולכת איתם, זה מה שבדרך כלל. אז מישל שואלת, מה הלק שעלייך ומה הלק האהוב עלייך? אז לגבי הלק האהוב עליי, די עניתי עכשיו, זה או השחור או הלבן, או הטבעיים האלה. הלק שעליי, אני מניחה שהתכוונה ללק שהייתי איתו בתמונה, בתמונה שבאינסטגרם, אז זה היה הלק הזה, זה לק של חברת פרו ביוטי. קיבלתי אותו מאימא של חברה שלי שעשינו לה מסיבת הפתעה, והיא חילקה כזה שקיות הפתעה כמו שיש בימי הולדת שקטנים, אז היא חילקה לנו שקיות הפתעה עם לקים, לכל אחת קיבלה לק, אז אני קיבלתי את הכחול וממש ממש אהבתי אותו, אני חושבת שזה צבע ממש מדליק. אני צריכה מצבי רוח מאוד מסוימים בשביל להיות עם לק כזה, אבל כן, זה הלק הזה, הוא של חברת פרו ביוטי והוא מספר 50. לייפסטייל YT שואלת, אם הייתה לך אפשרות אחת בחיים, או להיות אנורקסית או להיות אוברסייז, מה היית בוחרת? אומייגאד, איזה שאלה. שמאלה, אני לא הייתי בוחרת לעשות שום דבר לא בריא מבחירה, כן היו לי שלבים שהייתי בחטיבה והתיכון שמאוד לא הייתי מרוצה ממי אני, מאיך שאני נראית, מהגוף שלי וכאלה. אני חושבת שתמיד דאגתי להזכיר לעצמי בראש שלא הייתי רוצה להגיע לשלב יותר בוגר בחיים שלי, שאני רוצה, לא יודעת, להביא ילדים או להיות בריאה וכאלה, ושהגוף שלי פשוט יהיה הרוס בגלל ששנאתי את עצמי שהייתי ילדה בת 18. אני חושבת שזה לא בריא, אז לא הייתי רוצה להיות אנורקסית בשום מידה, הייתי מעדיפה להיות אוברסייז, אבל גם אני חושבת שאוברסייז במידות מסוימות זה לא בריא. אני חושבת שכאילו, היום אני לא במידה של דוגמנית, ממש לא. יש לי את המבנה גוף שלי ואני למדתי להשלים איתו, ברור שלכל אחד יש בעיות עם כל מיני חלקים מהגוף שלו, אבל לא הייתי מעדיפה לפגוע בעצמי בשום צורה בשביל להיראות יותר טוב. זהו, נקודה. שי בצלל שואלת, מאיפה את משיגה את הנרות של Bath & Body Works? על כל הדברים שאתם שואלות אותי, מאיפה את משיגה, מאיפה את משיגה, כנראה שזה מ-eBay. אני את הנרות של Bath & Body Works הזמנתי מ-eBay. שירה שואלת, מה מוצר האיפור שאת לא יכולה לצאת בלעדיו מהבית? אני יכולה לצאת מהבית בלי איפור. אני חושבת שאם יש דבר אחד שהייתי עושה, זה שמה ג'ל הגבות. את זה, את האנסטסיה בברלי הילס טינטד בראו ג'ל. נראה לי שזה היה הדבר אחד שהייתי שמה, אבל גם הייתי יכולה לוותר על זה. היא שואלת גם, אם היית לי בודד, מה הם שלושת הדברים שהיית לוקחת? הייתי לוקחת את אמיר, כדי שידאג לי למחסה ולאוכל. הייתי לוקחת ספר טוב. ואולי הייתי לוקחת גם את אמא שלי, כדי שיהיה לי גם את אמא. מה את מעדיפה? מייקאפ או ביבי קרים? מעולם לא ניסיתי ביבי קרים. אבל אני חושבת שביבי קרים זה כאילו, זה פשוט מייקאפ יותר פחות סמיך, כאילו, לא יודעת, נראה לי אותו דבר כזה, לא יודעת, לא, מעולם לא ניסיתי ביבי קרים, אז אני לא כזה מעורה בהבדל שביניהם. ואם אני אוהבת אותה, ברור שאני אוהבת אותך. גבי שואלת, מה המסקרה שאת הכי אוהבת? המסקרה שאני הכי אוהבת זאת, המסקרה הזאת, The Real של Benefit, יש לי רק דוגמית שלה, אבל היא המסקרה הכי טובה שיש לי. מורג שואלת, מה הדבר שאת הכי אוהבת לעשות? למה פתחת ערוץ יוטיוב? איזה אודם את הכי אוהבת?
תוכלי לעשות קולקציית להקים. אז מה הדבר שאני הכי אוהבת לעשות? אני מאמינה שזה לישון, לישון ולאכול. אני ממש אוהבת ואני ממש טובה בלעשות את שתי אלה. למה פתחתי ערוץ יוטיוב? הסתכלתי על ערוצים של יוטיוב המון המון שנים, מאוד רציתי לעשות את זה המון זמן, ואחרי השנתיים הראשונות בלימודים, שככה יצא לי לעשות הרבה סרטונים, והיה נמאס לי ממרצים שנותנים לי הערות על הצילום, על העריכה, על התאורה, על הסאונד, על זה, על זה, על זה, פשוט החלטתי לעשות משהו אחד שהוא נטו בשבילי, ושאף מרצה לא יראה אותו ויגיד לי, זה שלך ככה, או זה שלך ככה, לא, זה נטו בשבילי, זה העולם שלי, זה לא קשור ללימודים, וזהו, ובשביל זה פתחתי את זה. איזה אודם אני הכי אוהבת? ראיתם אותו מלא בערוצים שלי, אני חולה עליו, זה האודם האהוב עליי, והוא של קליניק, קוראים לו 12 Red, וזה האודם האדום שבכל סרטון שראיתם אותי עם האודם אדום, הייתי עם זה, אני חולה עליו, זה האודם שאני הכי אוהבת בעולם. והאם אני אוכל לעשות קולקציית תלקים שלי? אז האמת שאין לי כזה הרבה, מה שהראיתי לכם מקודם זה פחות או יותר מה שיש לי, אולי יש לי עוד קצת, אז אולי אני אעשה מתישהו, אני לא חושב שזה סרטון מעניין יותר מדי, כי אין, באמת שאין לי יותר מדי. ליבי, הנסיכה, שואלת, מי הם חמשת היוטיוברים האהובים עליי? אומייגאד, קשוח. הראשונה כמובן היא קלודיה מביונד ביוטי סטאר, אני יכולה עליה, אני אוהבת אותה. אני אשאיר לינק לכל חמשת היוטיוברים האהובים עליי למטה. השנייה זאת ג'ן, יש לה ערוץ שקוראים לו קלוד אנד קודרס, אני חושבת, והיא מדהימה, יש לה סטייל מדהים, היא עורכת את הסרטונים של הפצצה, אני חולה עליה, אני מאוהבת בה. השלישית היא זואלה, יוטיוברית בריטית מדהימה, מהממת, פשוט אחת הדברים הכי יפהפיים שראיתי בחיי. עוד יוטיוברית שאני אוהבת, אני חושבת שאני חייבת להגיד ג'ודי מ-It's Judy's Life. יש לה מין ולוג כזה, היא והמשפחה שלה, יש לה בעל וילדה בת שנתיים ושתי תאומות בנות שנה, הם מצלמים ולוגים כל יום, ואני צופה בהם כמעט באופן יומיומי, והכי מרגש אותי בעולם לראות כאילו איך כל פעם הילדות שלה גדלות ולומדות לדבר ולומדות ללכת, ואני ממש מאוהבת במשפחה הזאת, אז כאילו זה הכי לא ערוץ ביוטי וזה, יש לה גם ערוץ ביוטי, אבל האמת שאני לא רואה אותו. זה הכי לא כאילו ערוץ יופי או משהו כזה, אבל אני חולה עליה. ויוטיוברית חמישית, אני חושבת שאני חייבת להגיד שאשלי. אני ממש אוהבת את הסרטונים שלה, ואני חושבת שכל פעם היא ככה מפתיעה ומחדשת ומביאה עוד איזה משהו ממשהו חדש, מה גם שכל הבנות שאמרתי לפני זה הן לא באמת מאפרות מקצועיות. כאילו, כמוני, גם אני לא באמת מאפרת מקצועית. אני לא יודעת כלום על איפור, כן? כל מה שלמדתי, למדתי מיוטיוב. אז זה ממש כיף לי לראות את אשלי שהיא ממש מסבירה בשפה שלי ובאיך שאני אבין, ואני באמת לומדת ממנה הרבה, אז אני חייבת להגיד שהיא האחרונה. אז זהו, אלה החמישייה שלי. רוני צימרמן, שהיא חברה שלי, שואלת, מי חבר הבקסטריט בויז האהוב עלייך? עכשיו, אני אסביר לכם למה היא עושה את זה. אני ורוני היינו ביחד בצבא, ובצבא היינו באותו החדר ביחד. באיזשהו שלב בצבא, אני חושבת שהמפקדת שהייתה לנו לפני זה או משהו כזה, הביאה לנו מלא פוסטרים של כזה היי פייב, בקסטריט בויז, כל מיני כאלה. והיה שם פוסטר של AJ מהבקסטריט בויז שעושה כזה ככה. ואני ממש התלהבתי מהפוסטר הזה, ואני ורוני ומיכל, עוד חברה שהייתה איתי בחדר, פשוט שמנו מיטה ועליה פוף ועליה משהו ונשענו על מלא דברים כדי לתלות את AJ מעל התקרה של המיטה שלי, ככה כשכל פעם שהלכתי לישון הייתי מסתכלת למעלה ורואה את AJ עושה לי ככה. אני אשאיר תמונה של זה, אם אני אמצא פה אני אשאיר תמונה שתוכלו לראות ככה מה היה לי מול העיניים כל לילה שהלכתי לישון. אז כן, אז רוני, AJ הוא חבר הבקסט בוי לאהוב עליי כי הוא מקועקע והוא מגניב והלכתי לישון כל לילה מתי שהייתי בצבא. לאה שואלת, מה המוצר האהוב עלייך מאסנס, ולמה פתחת ערוץ ביוטיוב? אשמח אם תעני, אוהבת. אני אוהבת אותך גם. המוצר האהוב עליי מאסנס, המאסקרה שלהם. המאסקרה הזאת, המאניה רילודד, מאסקרה מעולה של אסנס, היא עלתה לי 16 שקלים, והיא ממש ממש טובה. אז זה המוצר האהוב עליי מאסנס. למה פתחתי ערוץ ביוטיוב? אני הייתי על זה ממש מקודם. וזהו. אילה שואלת אותי, נכון שאת מתה עליי?
חולה עלייך. הערוץ של AWB מייקאפ מקף תחתון פרנדס שואלות, מה הצבע אהוב עלייך? בת כמה את? מה הגובה שלך? אוהבת המון. אוהבת אתכם גם. מה הצבע אהוב עליי? זה נחשב שחור או לבן? אם לא, אז צהוב. אני חושבת, לא יודעת, יש לי תשובות מה זה מוזרות על זה. אני כזה הייתי אמורה להגיד ורוד. לא, לא כזה אוהבת ורוד. בת כמה אני? אני בת 25. הגובה שלי הוא 1.62 מטר. עומר שואלת, מה חברת האיפור האהובה עלייך? עניתי על זה מקודם. מק. וכמה אחים יש לי? עניתי על זה מקודם. שניים. AWB ARMY שואלות, האם כבר פגשת סופה שלך? לא. אני לא חושבת, כאילו לא יצא לי לפגוש צופה שלי סתם ככה באמצע הרחוב. כן פגשתי כמה בנות שהכירו את הערוץ שלי כשהלכתי למפגש עם אשלי. היא עשתה לנו כזה מפגש מצומצם במקס ברנר, אז שם פגשתי כמה בנות שהכירו את הערוץ שלי, אבל לא כזה יצא לי באמצע הרחוב או באמצע משהו לפגוש מישהי שהיא צופה שלי. ליז שואלת, יש איזה יוטיוברית שבעקבותיה גם את פתחת ערוץ יוטיוב? אני לא חושבת שזה בא בגלל יוטיוברית ספציפית, אני חושבת שזה בא בגלל כל העולם הזה שממש התאהבתי בו וממש רציתי כאילו גם, ממש רציתי להיכנס פנימה ושיהיה לי כזה גם עולם כזה משלי. אני לא חושבת שזה בא בגלל מישהי ספציפית, אבל לא יכולה להגיד שלא, כאילו אני חושבת שזה בא בגלל כולם. אני חושבת שכל אחת נותנת לי מלא השראה ומלא רצון כאילו לעשות משהו, גם מילדות כאילו בנות 10 שעכשיו בישראל פה פותחות ערוץ וראיתי סרטונים שלהם, כולם ממש גורמות לי לרצות ולהמשיך עם זה. אני כן אגיד שקלודיה הראשונה שאמרתי עליה מהחמש האהובות עליי, היא עשתה ולוגמס לפני שנתיים או לפני שנה, כאילו לא הוולוגמס האחרון, הוולוגמס לפניו, והיא הראתה שם הרבה פעמים כאילו איך היא עורכת או אמרה מה היא רוצה שיהיה בעריכה שלה, ומעניין אם היא תצליח לעשות את זה, וכל פעם היא הצליחה וכל פעם היא ערכה את הסרטון שלה כל כך טוב, וזה כל כך הדליק אותי שילדה בת 16 יכולה פשוט להחליט כאילו מה היא רוצה שיהיה בסרטון שלה ולעשות את זה, והיא פשוט כאילו עורכת מדהים, הרבה יותר טוב מהרבה אנשים שאני מכירה מהתואר שלי, שזה מה שאנחנו לומדים כאילו לערוך וידאו. היא מדהימה, אני חושבת שהיא ממש נתנה לי השראה לפתוח את הערוץ שלי, כי היא פשוט ממש הדליקה אותי שכאילו אם ילדה בת 16 שמעולם לא למדה משהו בסגנון יכולה להביא את עצמה ללערוך סרטונים כל כך טוב, אז גם אני יכולה. אז כן, אני עדיין לא במקום הזה, אבל אני מקווה שאני אהיה ביום אחד. ליז שואלת גם, יש רגעים שרצית לוותר על הערוץ ולסגור אותו, ואם כן, למה? האמת שלפני שבוע או שבועיים היה לי מין משברון קטן עם הערוץ יוטיוב. אני חושבת שזה כל פעם בגלל תגובות רעות כאלה ואחרות, או בגלל, אתם יודעות, שרואים פחות את הסרטונים, או שפחות עושים לייקים, או שפחות מגיבים, אז פתאום מתחילים לשאול את עצמך שאלות כזה, אני לא טובה מספיק. אבל זה עבר לי די מהר אחרי שהחלטתי שאני לא עושה את זה בשביל אף אחד אחר, ואני עושה את זה בעיקר בשבילי, אז ברגע שכבר לא אכפת לי יותר, ושאני מחליטה שבאמת אני עושה את זה בשבילי, אז זהו, אז ככה אם זה המחשבה הזאת עברה. זה מה שהיה לי בינתיים. בן הנסיך שואל, מי יותר חמוד, אני או אילה, אני מאוד אוהבת את שניכם, והוא שואל, אם כל העולם היה מקשיב לך והייתי יכולה לומר משפט אחד, מה הוא היה? אומייגאד, איזה שאלה רצינית, בן, התקלת אותי ממש עכשיו. אני לא יודעת, אין לי מושג, אני לא יודעת מה לענות על זה. יוטיוברס around the world שואלות, והשאלה שלי היא למה פתחת ערוץ, מה הייתה הסיבה? אני התיילדה לפני זה, וזהו, אני ממש אוהבת אתכם. חנה שואלת, השאלה שלי הוא מה המוצר שאת הכי אוהבת בעולם ומי שלושת היוטיוברים האהובים עלייך? המוצר שאני הכי אוהבת בעולם זה חייב להיות איפור? כי אם זה לא חייב להיות איפור אז... אז שמן מרוקאי של שמן מרוקאי זה המוצר שאני הכי אוהבת בעולם. אם זה כן חייב להיות איפור, אז אני מניחה שהאודם שלי, כי אני יכולה ללכת בלי כלום ורק עם אודם וזה תופס. אני מתה על אודם אדום. ומשלושת היוטיוברים האהובים עלייך כבר עניתי לא על 3, על 5. יעל שואלת, 1. את אוהבת אותי? כן, כמובן. ו-2. מה מוצר השפתיים האהוב עלייך? פליז תעני. עניתי על זה מקודם. אסתי שואלת, בת כמה את? אני בת 25. מה את אוהבת לעשות בזמנך הפנוי?
אני אוהבת לישון, אני אוהבת לקרוא ספרים, אני אוהבת לאכול. ואיזה מזל אני? אני מזל סרטן. נולדתי ב-29 ביוני. מה הפדיחה הכי גדולה שקרתה לך? אז היה סיפור ממש לא נעים. אני לא זוכרת אם הייתי שם, הייתי עם אמיר ועם עוד חברה. הלכנו באיזשהו רחוב בתל אביב, והיה שם גרפיטי כזה שהיה כתוב עליו הומלסים הביתה. שזה כאילו גרפיטי מאוד סאטירי כזה, שאומרים להומלסים שאתם מפריעים לנו ברחוב אז תלכו הביתה, אבל אין להם בית כי הם הומלסים. בכל מקרה, היה שם כתובת גרפיטי כזאת, ואז קראתי אותה, כי זה כזה עורר בי משהו שאומרים להומלסים ללכת הביתה, אז אמרתי, הומלסים הביתה, ואז אמיר תקע לי מרפא כזה, וראיתי שיש הומלסית ליד, וזה היה ממש ממש לא נעים, וזאת הפדיחה הכי גדולה שהייתה לי, והייתי נותנת הכל בשביל לחזור לאותו רגע, ולא להגיד את המשפט הזה, ממש לא נעים לי ממנה, וזהו. והשאלה האחרונה שאסתי שואלת היא, דבר אחד שאף אחד לא יודע עלייך. אני לא יודעת, אין לי מושג, בואו ננסה לחשוב, ננסה לחשוב. אף אחד מיוטיוב, אף אחד מהחברים שלי, אף אחד בעולם. אף אחד בעולם ורק אני יודעת, אני לא חושבת שיש משהו כזה. אני לא יודעת אם יש משהו שאף אחד לא יודע עליי. אבל אם יהיה אז אני אחזור אלייך בסרטון הבא. עכשיו, מיס אסתי, את תצטרכי להישאר עוקבת שלי בערוץ כדי לחכות לסרטון הבא של השאלות תשובות ואני אחזיר לך תשובה שם כי אין לי מושג מה יהיה שאף אחד לא יודע עליי, אבל אני מבטיחה לחשוב על השאלה הזאת. אז זהו, זה היה כל הסרטון. היה ממש מגניב לעשות סרטון שאלות תשובות, זה ממש כזה מרגיש לי כאילו אני מדברת איתכם, כזה הכי קרוב ללדבר איתכם. אז אני ממש אשמח אם תגיבו לי למטה אם אהבתם את זה, ואם אתם תרצו שאני אמשיך עם עוד כאלה, ואם כן, תעקבו אחריי באינסטגרם, ואז ככה נעשה שזה יקרה כל חודש, חודש וחצי, זה יהיה ממש ממש מגניב. וזהו, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לו לייק, תשאירו תגובות למטה, תירשמו לערוץ שלי אם אתם עדיין לא רשומות, ואני אוהבת אתכם, ניפגש בסרטון הבא.